אתם רואים, כן? רואים, רואים, כן. אז מה זה רשת עצבית? זה רשת שמורכבת מיחידות שנקראות נוירון מלאכותי, שזה השראה על ידי נוירון ביולוגי, אבל די פרימיטיבית, די פשטנית. אז מה שעשה נוירון אחד, הוא לוקח כניסות שלו, רק שנייה, אני עושה חנטול. הוא לוקח כניסות שלו, מכפיל כל אחד על משקל W, מחבר, עוד מוסיף איזשהו קבוע, ועושה פונקציה לא ליניארית, כמו ארקטנגנס, אבל לפעמים גם פונקציות אחרות. טנגנס היפרבולי ופונקציות אחרות. ומנוירונים כאלה אפשר להרכיב רשת. רשת הכי בסיסית זה רשת עם קישור מלא, fully connected. אז יש לי כבר שאלה ראשונה, מיכאל. כן. אני רואה בספרות וגם בארצות, נגיד, אלק קורא לזה פרספטרון. רוב האנשים קוראים לזה פרספטרון. כן, כן, יש גם שם כזה. זה אחד משם. זה שקול לגמרי, נכון? כן, יש גם שם כללי, זה Feed Forward Fully Connected Neural Network. אז עושים שכבה של נוירונים, נגיד, נוירון הזה מחובר לכל כניסות, ונוירון שני מחובר לכל כניסות, וכך הלאה. אחר כך לוקחים יציאות של נוירונים, זה כמו כניסה לשכבה הבאה ויציאה. אפשר שיהיה יציאה אחד, או כמה יציאות לרשת. וביציאה יכול להיות גם נוירון רגיל, או גם רק חיבור ליניארי. גם זה אפשרי. והטענה הכללית, והכי חזקה על הרשתות עצביות, שזה מקרב כללי של פונקציות. אם יש לי פונקציה ממספר משתנים, כלשהי סבירה, אז אם יש לי מספיק נוירונים אפילו בשכבה אחת, ויותר חזק עם כמה שכבות, אני יכול לקרב עד כמה שאני רוצה פונקציה שלי, אם רק אני אשים משקלות מתאימות, ועכשיו אני אתן דוגמה פשוטה אחד מימדית. זה דוגמה אחת מימדית דווקא לנוירון שפונקציה לא ליניארית שלו ReLU. זה לא ארקטנגנס, אלא כזה אפס בצד שמאל, ו-Y שווה X בצד ימין, כן? ל-X גדול מ-0. ומה שאני הולך לתת דוגמה ממש פשוטה ופרימיטיבית, יש לי פונקציה לא ליניארית בקו שחור, קבוע, ואני רוצה לעשות קירוב שלה, נגיד, ליניארית במקוטעים, פיסווס ליניאר. מה שאני אומר, עם רשת, עם נוירונים כאלה, אני בקלות יכול לעשות דבר. כי אני, מה אני יכול לעשות על ידי משקלות ובייס של אספת קבוע של נוירון? אני יכול הפונקציה הזאת הבסיסי להזיז עד כמה שאני רוצה ימינה או שמאלה, למעלה, למטה, ולשנות שיפוע שלה על ידי הכפלה. אז אם אני אקח קטע הראשון ליניארי, אתם רואים עכבר שלי? כן. קטע ראשון ליניארי. ויקח פונקציה ReLU כזאת שפינה שלה נמצאת בנקודה B1, ושיפוע שלה בדיוק כמו שיפוע של קטע הזה. ואני אוסיף עוד נוירון אחד, שהוא מתחיל בנקודה B2 עם שיפוע, אני מחשב כמה אני צריך להסיף לשיפוע הזה כדי לקבל שיפוע כזה, ליניארי.
וזה יהיה C2 שלי. וכך הלאה, C3. אם אני מסכם, אני בניתי רשת נירונית קטנה, פה ביטוי אנליטי מה שהיא עשה, אז פי זה פונקציה אקטיבציה שלי, זה rectified linear function, אני מזיז אותה ל-B1, כן, ומכפיל ל-C1, פלוס מזיז ל-B2, מכפיל ל-C2, וכך הלאה, ומה ביטוי גרפי לזה? אני לקחתי כניסה X, הבאתי לנירון אחד, אפילו בכניסה יש משקל שווה אחד, אתם רואים, אני X לא מכפיל לשום דבר, ומסיף מינוס B1 ומכפיל ל-C1. זה רשת נירונית. אז אם אני אשים B ו-C טובים, אני אקבל קירוב ליניארי במקוטעים של פונקציה שלי. כן, שאלות. אז מי, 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 מי השומע העיקרי? אור? אני, רגע, אתה יכול לחזור? אני גם שומע. על החלק האחרון של ה... זאת אומרת, של הכניסה לנוירון הזה? רק את זה. פה? כן, כן, בדיוק. תשים לב על נוסחה, מה אני... קודם כל, פי זה פונקציה שמתוארת פה, כן? שזה פלוט, כן? כן, כן. אני רוצה להזיז אותה ככה שהיא תתחיל לא מ-0, אלא מ-B1, כן, כן? כן, ברור. אז בגלל זה אני מחסיר פה ב-B1, ו-X שלי לא מכפיל על כלום, אני אכפיל יציאה שלה על C1, כדי לקבל פה שיפוע מתאים. וכך לפונקציות אחרות. אפשר להמשיך? כן. אתם חושבים. בסדר. אז המסקנה שמישהו צריך להיות חכם ולדעת איזושהי שיטה, למצוא C ו-B, ומחפשים בשיטה, לדוגמה, ירידה גרדיאנט, steepest descent. אז אני חוזר לרשת כללית. אז כמו נתתי דוגמה אחד מימדית, יש אמירות הרבה יותר חזקות ש... רשת כללית כזאת, עם מספר נירונים גדול מספיק, יכולה לקרב פונקציה כלשהי. פה נוסחה אלגבראית לרשת, כי כל פעולה של שכבה, אני יכול על X להסתכל כמו וקטור, וכל פעולה של שכבה זה כמו מכפלה על מטריצה W. W של אלמנטים במטריצה זה משקלות בשכבה הראשונה. אז מי שכתב במטלאב, אז הוא ממש יכול לכתוב ביטוי מאוד קומפקטי, מה שרשת עשה. זה כמעט שורה במטלאב, מה שכתוב פה. רק צריך כוכב במקום של מכפלה. ועכשיו, הדבר המרכזי. אז יש לי פונקציה מכניסה X, וכל משקלות ביחד זה פרמטרים של פונקציה הזאת. ונגיד... מה זה הווקטור V שם? שנייה, אני אזכיר פה. אני בכוונה, כדי לא להרבות אינדקסים, משקלות, מטריצה משקלות בשכבה הראשונה זה W, מטריצה משקלות בשכבה השנייה זה V, ווקטור משקלות בשכבה השלישית זה D, כמו שאתם רואים בנוסחה הזאת. אז W ו-V זה מטריצות, ו-D זה וקטור. בסדר? אז... וקטור בעצם הוא מממש לי גם כן עוד, במקרה הזה, בגלל שזה סתם סכום, אבל... בתכלס במקרה הגנרי הוא היה אמור להיות עוד מטריצת משקולות. עוד מטריצה, אם יהיה לי לא יציאה אחד, אלא כמה יציאות זה גם יהיה מטריצה. אני מסכים לזה. עכשיו, אני אומר ככה. יש לי פונקציה מ-X,
ויש משקלות, ויש פונקציה רצויה, פונקציה שאני רוצה לקרב, בדרך כלל נותנים על ידי דגימה רנדמלית. מישהו, יש לי קופסה שחורה של פונקציה, יש לי אפשרות לתת לה כניסות X, והיא תגיד מה הערך האמיתי של פונקציה. ואני בונה את האוסף הזה, שאני, כל זוג כזה זה נקרא דוגמת אימון, training example, וכל האוסף זה training set. והמטרה שלי למצוא משקלות של רשת, משקלות ובייסים כאלה, שהפרש בין יציאה של רשת ליציאה רצויה, בריבוע, סכום עבור כל דוגמאות, יהיה עד כמה שיותר קטן. אז אני צריך לעשות מינימיזציה שלו לפי כל הפרמטרים. המטריקה זה תמיד, היא תמיד L2, תמיד... ממש לא תמיד, L2 זה משהו הכי פשוט. אפילו בבעיות קלסיפיקציה זה כבר הופך להיות למשהו אחר, לאנטרופי וככה. אבל כדי להבין, הבנה הכי פשוטה מספיק בריבוע של הפרשים. זהו. ועושים מינימיזציה. איך לעשות מינימיזציה של פונקציה? לא, אני צריך... מה אני אעשה? כדי שיהיה... יראו את המסך שלי, אני צריך לעצור את השארינג. בוא אני אעצור את השארינג. צריך ללמוד לעשות זה. יעיל. איפה זום שלי? אוף. זום. נו. שנייה. פה. סטופ שיר. כן. בסדר. אני עצרתי שירינג. זה... אותם דברים שראיתם על, על, על המסך, הם פה על, על הלוח, אבל אני עכשיו אמחוק אותם, ואני אקדיש ממש שתי דקות לעניין של מינימיזציה. נגיד, יש לי פונקציה של שני משתנים, x1 ו-x2. פה אני אומר, באופטימיזציה אנשים אוהבים להשתמש ב-x כמו ארגומנטים למינימיזציה. למרות שברשת שם יהיו w, אבל במינימיזציה זה מקובל לעשות x, x1, x2. ונגיד, יש לי, כמו במפה גיאומטרית, קווי גובה. נגיד, זה עמק כזה שזה נקודה הכי נמוכה. ואני התחלתי, אני עומד בנקודה כלשהי, התחלתית, x, x0, x0. איך אני אגיע למינימום, אם בכל נקודה אני נתתי לאיזושהי קופסה שחורה x0, והיא יכלה לתת לי ערך של פונקציה וגם נגזרות של פונקציה. אז מה שעושים עם נגזרות, דבר הכי פשוט, זה מחשבים כיוון מינוס G, מינוס גרדיאנט. גרדיאנט של פונקציה זה וקטור כזה, df dx1, df dx2, נגזרות חלקיות, וכך הלאה. אתם רואים היטב בלוח? זהו. אז נתברר שכיוון מינוס גרדיאנט הוא מצביע, מינוס G, הוא מצביע לכיוון של ירידה הכי חדה בנקודה שאני עומד בה. דרך אגב, תשימו לב, לפי ציור, זה לא מסתכל לפתרון שלי, כן? לנקודת מינימום. אבל זה מסתכל לאנשהו. אז אלגוריתם פשוט אומר, תתקדם משהו סביר, אולי אפילו לפעמים יש אפשרות לעשות אופטימיזציה לפי הקו, למצוא נקודה הכי נמוכה בקו, ותחשב שם גרדיאנט חדש,
תתקדם לשם, וככה בזיגזגים, במספר צעדים די גדול, אפשר להתקרב למינימום. זה רעיון של אופטימיזציה. כן, יש שאלה על זה? לא. אני ממשיך. צריך לדעת. וואו, אני עשיתי טעות, לא עשיתי פול סקרין, אבל אני מקווה שזה... וואו, שזה יהיה נראה. בסדר, אז אני חוזר לסקרין שיירינג, רק שנייה. ממש... שנייה. שסקרין... נדמה לי שזה היה פה, ש... אתם רואים, כן? רואים עכשיו שקט? כן, רואים, כן. דרך אגב, מיכאל, הפטנט, בשביל שאתה עובר ללוח, אתה לא צריך לעשות את כל מה שאתה עושה שעשית, זה שכל אחד... לעבור ללוח, כן? כן, רגע, שנייה, שכל אחד, זה מה שאני עשיתי עכשיו, אני הולך, אני עומד על הווידאו שלך, שהוא בקטן אצלי מצד ימין, אני לוחץ קליק ימני ואני עושה פין וידאו. ואז בעצם אני רואה או אותך, או את המסך שאתה עושה לו שר, ואז... אני יודע, אבל העניין של ריקורדינג זה לא הולך. בריקורדינג זה יהיה בקטן. הבנתי, בסדר. אבל אולי אם יש אפשרות לעשות משהו עם לוח, יש פה גם לוח, חוץ משיתוף מסך, אולי עם מישהו אני אצטרך לעשות אימון אופליין. חוץ משיתוף מסך יש לוח משותף ש... לשם אפשר לגרור דברים, אולי, אולי זה ייתן. טוב, אז אנחנו מסתכלים על כל פרמטרים, זה כמו X שלי פה בתמונה, זה כל אוסף של פרמטרים. אז יש לי פונקציה שאני מסוגל לעשות מינימיזציה. אחרי שעשיתי הרבה צעדים של gradient descent, או שיטות יותר מתקדמות יש, אני אמצא מינימום, או מתקרב למינימום, ואז זה נותן לי משקלות של רשת שבאמת מתקרבת, מקרבת טוב את הפונקציה הרצויה שלי, ובשקף הבא אני מיד אראה איפה זה טוב להשתמש. למה זה טוב ליהודים? אם יש לי מקרב כללי כזה שמסוגל ללמוד פונקציה מדוגמאות. אני ממשיך. אז דוגמה אחת, זה... קלסיפיקציה או pattern recognition. נגיד יש לי ספרות כתב יד, אני שם אותם על המערכת של פיקסלים, נגיד 20 על 20 פיקסלים, וכל ספרה זה וקטור שבגודל של 400, זה כניסה לרשת עצבית. ויציאה לרשת עצבית, נגיד אני רוצה להבדיל בין 7 ל-4, אז יש לי 1,000 דוגמאות של 7, ואני רוצה שיציאה היא עד כמה שיותר קרבה לפלוס 1, ו-4 יציאה עד כמה שיותר קרבה למינוס 1, והאמת שקלסיפייר שלי מסווג, כן, בעברית. זה פונקציה ממרחב במימד 400 ל... output scalary, לדוגמה. ואני צריך ללמוד פונקציה הזאת. או משהו יותר רלוונטי, שזה הייתה מזהה את כל ה-10 ספרות, ו... כן, אז יהיה 10 יציאות. אני פשוט בכוונה אעשה משהו הכי פרימיטיבי, כדי להכניס ורסיה הכי פשוטה לראש. אז יש לי פונקציה, יש לי כניסות, זה וקטור של 400 משתנים ש... בכל פיקסל מספר מתאים עד כמה שחור היה שם, נגיד אם כולו היה לבן זה 0, אם כולו שחור זה 256, ויכול להיות משהו בעיניים. ו-y זה פלוס 1 או מינוס 1. ואני חוזר לדוגמה קודמת, כן? אני בונה רשת עצבית, שזה... יש לי X'ים, יש לי Y'ים, ואני עושה מינימיזציה למשקלות. דרך אגב, לפאטרן ריקוגנישן משתמשים פונקציה אחרת של entropy loss לדוגמה. אבל מי שרוצה להיות בצורה פרימיטיבית, להשתמש least square, זה גם יעבוד. אולי עם שגיאה טיפה יותר גבוה, אבל גם די טוב.
זה עיקרון, איך עושים קלסיפיקציה עם רשת עצבית. שאלות פה. העיקר הזה, מי מקבל את זה פעם ראשונה? זה אור כנראה, כן? אני מקבל את זה פעם ראשונה. מי? איראן. איראן כאן. כן. אז כן, אז איראן אתה צריך להיות הכי פעיל, כי אני צריך לדעת שאני... לא, זה בסדר, ברגע שאני אתקע אני... מעולה. עכשיו עוד דוגמה אחת חשובה, איך לעשות פעולה אחרת לגמרי, ניקוי תמונה מרעשים. ממש, זה לא פאטרן רקוגנישן, משהו אחר לגמרי. אז מה עושים? שוב פעם, אני יכול לקחת לדוגמה פייג' של תמונה, שוב פעם, 20 על 20 או משהו אחר, להכניס אותו ככניסה לרשת. וביציאה לרשת, אני אפילו יכול לבקש שפיקסל מרכזי בפייג' הזה יהיה נקי מרעש. אז איך אני מלמד רשת? אני לוקח תמונה נקייה מרעש, מסיב באופן מלאכותי רעש. אז אני יודע מראש מהו האמת, מהו פיקסל הכי, מהו פיקסל נכון, זה יהיה YK רצוי שלי, ו-XK זה פאץ', ויש שם המון פאץ'ים של תמונה, ואני אעשה סקן, אני מזיז הפאץ' כולו, פיקסל ימינה עד סוף שהוא שורה, עכשיו יורד על פיקסל אחד ו... או על פיקסל אחד או על פיץ', חצי פיץ' אחד, וככה עובר כל התמונה, וזה יהיה גם קבוצת אימון שלי, וגם בדרך הזה אני יכול לעשות אחר כך ניקוי מרעשים. כן, שאלות פה. כלומר, אתה מלמד אותו באופן מלאכותי מה זה רעש, אתה כל פעם מזיז את הרעש למקום אחר, ואומר לו זה רעש, זה רעש, זה רעש, וככה הוא לומד. כן, או אני שם, לתמונה אחת אני אפילו יכול לעשות או רעש קבוע או הגרלה רעש מחדש, כן. Okay. בדרך כלל מה שעושים, עושים אלפים תמונות כאלה רעשות, ומהם לומדים, okay. לא מתמונה אחת, למרות שיש בדי, גם פגישות כאלה. ופה דוגמה זה עבודה שנעשתה לפני 8 שנים ב... קבוצה בגרמניה, הם לקחו תמונות, בשורה הראשונה זה תמונות עם רעש. זה סטריפ נויז, כאלה קווים קטנטנים, זה סלט אנד פייפר, נקודות שחורות ואדומות, וזה אפילו ג'פיק. ג'פיק עם דחיסה לא אידיאלית, כן? אז לקחו הרבה תמונות כאלה, נגיד, לקחו תמונות עם רעש מסוים, ואחרי לימוד זה בשורה האחרונה, זה מה שקיבלו. ובשורה האמצעית, זה מה שבני אדם בצורה אנליטית, מתמטית ושיטות נומריות הצליחו לעשות עד שבה... זה meeting has been upgraded, טוב בסדר. זה שיטות state of the art לפני רשיטות עצביות, וזה רשיטות עצביות. כמו שאתם רואים, גם לפי עין, גם לפי DB, יחס עוד מרעש, יתרון מאוד משמעותי. הם יודעים לעלות, ניסו לעלות רזולוציה, זאת אומרת לקחת פיקסל ולפצל אותו נגיד ל4, ואז... יש, זה לא בדוגמה הזאת, אבל בהחלט בגישה הזאת אפשר לעשות כל הדברים, כלל סופר רזולוציה, כלל סופר רזולוציה. מדהים. עכשיו... רגע, מיכאל, הדוגמה הזאת שנתת, זה בדיוק, אור, זה בדיוק מה שדיברנו עליו לפני, לא יודע, לא, לפני שתי שוב, זה היה אנקודר דיקודר. אנקודר דיקודר, עוד יהיה שקף אחד, כן, אפשר להגיד, גם זה אנקודר דיקודר, על זה יהיה לי עוד שקף אחד. ודוגמה אחרת זה בעיה רגרסיה, זה מה שאנחנו פותרים, אתם פותרים.
ודוגמה הזה, זה מה שעשינו עם אחים ברונשטיין לפני 18 שנה. וואו, זמן רץ. זה היה, הייתה עבודה על דטקציה פוטונים בקריסטל לצורך פוזיטרון אמישן טומוגרפי. אז העיקרון פשוט שבא פוטון של אנרגיה גבוהה, הוא נגיע לאיזשהו קריסטל שעשה סינטילציה, כי סנסורים בדרך כלל פשוטים לא רגישים, הם חודרים הפוטונים גבוהים. אז הם פוגע בקריסטל, קורה פה קומפטון פוטו-אפקט, ונולד מספר גדול פוטונים נראים לעין, ופה יש מערך של שבעה סנסורים רגילים. פוטו-מולטיפלייס. ולפי כמות אור שנפלה לכל סנסור, אני צריך לשחזר מה הייתה נקודה כניסה של פוטון של אנרגיה גבוהה לקריסטל. שזה הכל תהליך רנדמלי. הוא יכול להיכנס פה, הוא יכול להיכנס, לעשות אינטראקציה קצת באמצע. זה דבר מאוד אתגרי, ומי שניסה לעשות זה בכלים מתמטיים, אפילו מקסימום לייקליחות, השחזור, הדיוק שחזור הוא די מוגבל. ומה אנחנו עושים פה? אנחנו מאמנים רשת עצבית, אנחנו בסימולטור שולחים המון פוטונים כאלה, אולי מאות אלפים, או אפילו מיליונים, ואנחנו יודעים איפה הוא נכנס לקריסטל, ויודעים כמה היו זרמים בכל שבע פוטומולטיפליירים. אז שבע פוטומולטיפליירים זה כניסה לרשת שלי, וקורדינטה של פוטון זה יציאה של רשת שלי. זה דוגמה של בעיה רגרסיה, זה דוגמה שפותרים לכמות של... נו, מה זה? זה לא evaporation. כל הזמן אני עוד לא הצלחתי ללמוד מילה הזאת. נו, מה הוודא? מה אנחנו מעריכים? Transpiration. זה דומה מאוד לטרנספיריישן. יש המון דאטה וצריך להעריך פרמטר. אז דאטה זה כניסה ופרמטר זה יציאה, ויש המון דוגמאות שמדדנו את הפרמטר, זה צדימו. כן? שאלות? לא. אם אין שאלות, אז עוד שקף אחד, זה דוגמה של אוטו אינקודר, אבל גם דחיסה. גם קמפרשן, גם אוטו אינקודר. אז אני יכול, לדוגמה, לקחת תמונה או חלק תמונה ככניסה לרשת, ולבנות רשת פשוט עם בטלנק, עם מספר פוטונים קטן, ופה שוב פעם זה מתרחב, ומה אני רוצה? שביציאה לרשת, נגיד, יהיה אתה תמונה כמו הייתה בכניסה, ואני יכול לתת הרבה אלפים תמונות כאלה, ומה זה יכול לעשות, נגיד, אם כניסה בגודל 400, או אפילו יותר מזה, נגיד 100 על 100 זה 10,000, ופה אני שם רק 100 נוירונים. ופה שוב פעם התרחבתי ל-10,000. אז יציאות של 100 נוירונים זה 100 מספרים, ורשת השנייה מצליחה מ-100 מספרים לשחזר תמונה. אז זה כבר דחיסה, compression. וזה עושים, ובזה גם מגיעים היום ל-State of the Art. זה דבר... נראה כמו קוסמות, מיכאל, זה כמו קסם, מ-100 מספרים לייצר 1,000 מספרים, כלומר, מ-3 נקודות של הצמצום אתה מצליח לפתוח מחדש, כן, אבל העניין שלו, 3, אנחנו יודעים שמי שיודע לעשות דחיסה טובה לתמונה, כן? הוא יכול לעשות דחיסה אפילו 1%, כן? כן. אז אני נותן 1% של מספרים, והתהליך אימון, בגלל שהשתי רשתות האלה זה רשתות די גדלות, נגיד ככה, בוא נחשוב ככה, במקום אינקודר אני יכול לעשות ג'פג,
כן? אני לוקח image, ואני נותן פה תמונות של ג'פ, דחיסה של ג'פק, ממספרים שג'פק נותן לי. עכשיו, להשלים לרן את התמונה, JPEG Compression משתמש בשיטות מתמטיות קלאסיות, אתה עובר לתחום התדר, אתה חותך תדרים, אתה עושה אחרי זה דחיסה מתמטית של הקוד שאתה מקבל, ואתה מקבל דחיסה פי 20, כמו בלי שום בעיה. אז בשיטות מתמטיות קלאסיות אפשר לדחוס, זאת אומרת, זה לא קסם. כן. כדאי גם להוסיף שיש פה בעצם הנחות על הייצוג. אם בעצם אנחנו נגיד סתם מצלמים משהו, נגיד סתם קפיץ, כן? זה הדוגמה שיש לו נגיד תנועה חד כיוונית, ומצלמים אותו בלי לדעת, סתם ממלא מלא זוויות, אז כן, כנראה שמספר מאוד מועט של נוירונים מספיק, אבל אם באמת אנחנו לא יודעים, והחוק שמתאר את ההתפלגות הוא יותר מסובך, אז צריך לאט לאט להרחיב את זה. יכול להיות שהוקטור באמצע צריך להיות יותר גדול. כן. אוקיי. נכון. ודרך אגב, באמת, אם יש לי אוסף תמונות מיוחדות, כן? משהו גיאומטרי שזז בצורה פשוטה, אז יש לי תקווה לעשות דחיסה יותר יעילה מדחיסה סטנדרטית. כי מטרה לרשת זה יותר פשוט. ונדמה לי שאני סיימתי, כן, על convolution, אני לא בטוח, נדמה לי שזה עיקרון, יש לי עוד קצת על convolutional nets, אבל שיעור אחד זה אופטימלי, נדמה לי, לא צריך להניס את הראש. יש, מיכאל, יש משהו, איזה אפשרות חישובית, לא חישובית, סליחה, אפשרות מתמטית להוכיח כמה כמה פרספטרונים צריך בלטנט ספייס באמצע? כמה נוירונים, לי לא כל כך ידוע, הערכה על כמה נוירונים, בדרך כלל זה בניסיונית. ניסיונית. יש משפטים שמכריחים שאם מספר נוירונים גולח, הולך וגדל, אתה יכול לקרב פונקציה כלשהי סבירה עם דיוק כלשהו. יש טענות כאלה, אבל מספר מעשי זה באמת... יש כלל אצבע, יש כלל אצבע לדחיסה טובה, לדינויזינג טוב וכך הלאה, היא יכול לקרוא שמספר נוירון, מספר משקלות ברשת, הוא נגיד פי 10, פי 20, או יותר ממספר פיקסלים בתמונה. באופן ניסיוני. לעתים קרבות זה ככה לרשתות fully connected, אבל יש רשתות convolution, ששם זה גם מתקרב, אבל שם חוקים קצת אחרים. יותר או פחות, זו הייתה המטרה שלי, לעשות קצר, שיהיה לשותפים שלנו אינטואיציה, מה ניתן לעשות עם רשת עצבית. מיכאל, אפשר רק כמה שקופיות אחורה, רק דבר אחד? כמה? עוד. זהו, לא, אחד, קדימה. עוד אחד קדימה. כן, פה. כן. בקודם. עוד אחד קודם? כן. זה? כן. רק פה אמרת שבסוף ה-Y הוא 0 או 1 תמיד. נגיד, זה נוח ככה לעשות. זה רק נוחות, נוחות, וואו. קונביניאנס, איך זה בעברית? נוחיות. נוחות. זה רק נוחות. כי זה סימטרי, זה נותן אימון יחסית מהיר. אפשר לשים דברים אחרים פה. וזה גם, בעיקרון זה יכול לעבוד. או אפשר לעשות שתי יציאות לרשת, שלפאטרן אחד תעשה פלוס אחד, ושנייה תעשה אפס, ובארבע שנייה תעשה פלוס אחד, וראשונה תעשה אפס. גם ככה עושים, ועושים בדרך כלל, כשיש הרבה קלאסים.
טוב, עכשיו הבנתי. בסדר. טוב, אז זה יותר או פחות. נדמה לי שאפשר לסגור סקרין שיירינג. סטופ שיירינג. כן. מיכאל, שאלה לגבי הציור שהיה מאחורי הפרצוף שלך, על הלוח? כן, כן. על האופטימיזציה, זה דבר חשוב, כן. האופטימיזציה. יש מצב שאם אתה עושה, המערכת עושה קפיצות של דלתות גדולות מדי, אתה תעבור את הנקודת המינימום ותלך אחורה קדימה, אחורה קדימה? כן, רק שנייה, רק אני... כן, אני אנסה... כן, כן. באופטימיזציה של רשת, אני לא נגעתי לזה, אבל אין לנו פונקציה כזאת דטרמיניסטית, כי יש לנו סכום, אפשר? תשובה כן, תשובה כן. עניין של גודל צעד זה דבר מאוד... קריטי. אם יש לי אפשרות, אם יש לי פונקציה דטרמיניסטית, לפעמים עושים איזשהו כיוון, חיפוש קווי, אופטימיזציה אחד מימדי או אחד מימדי גסה. אבל לפונקציה כמו ברשתות הסביות, גם זה קשה, אז משחקים עם גודל צעד. נגיד לכם גודל צעד קטן, שהוא עוד ממשיך לקטון עם התקדמות שלו, כל מיני. ועוד שאלה, אם הציור הטופוגרפי הזה של האליפסה בתוך אליפסה בתוך אליפסיה, הוא לאו דווקא השתנות רציפה חלקה, אלא מלאה מלא עליות ומורדות, כאילו, יכול להיות שאתה נופל לאיזה בור שבדלטה, בצד, בגודל צד שקבעת, זה ייתן לך ירידה, אבל בגדול אתה עדיין מוצא את עצמך עם איזה טעות, כי אתה עם צעדים קטנים מדי, ואתה נכנס לרזולוציה גבוהה מדי גם כן, זה יכול לקרות, נכון? שנייה, אני מנסה להבין שאלה. מה שצריך... כן, לא קמינו, ברור. זה תלוי בהחלטה, זה קווי גובה שלה, אני רק לא ציירתי כל הקווי גובה, יש קווי גובה... כן, לא, אבל אם הקווי גובה הם לאו דווקא ברציפות חלקה, אלא יש לפעמים מדרגות קטנות בדרך. אם לפונקציה יש מדרגות, זה דבר נורא כבד, ושיטה גרדיאנטים בקלות יכולה להיתקע, אבל שיטות של סטוקסטיק גרדיאנט, אני יכול להגיד מילה על זה, אם אתם רוצים, עד כמה כדאי לגעת? אתה תגיד, לא יודע אם המוח שלנו יבין, אבל בסדר. אבל הבנתי, אני קיבלתי את התשובה. בסדר, בסדר. טוב. אז אולי חלק הזה סיימנו. תודה. תודה רבה. אז מה, יש עוד נשים ל... כן, כן, יש. תכף עוד נדבר. איך עושים פה שייר סקרין? כן, שייר סקרין.